אתם בודקים אם קר לו או חם לו. אתם בודקים אם המוצץ מורתח. אתם בודקים אם הבקבוק נקי. אתם בודקים כמה הוא אוכל. אבל יש סימנים שלא פחות חשוב לבדוק. הורים יקרים, איתור של הפרעה בהתפתחות הקשר וטיפול בה בשנת החיים הראשונה של תינוקכם עשויים למנוע התפתחות אוטיזם. אל תתעלמו מהנורות האדומות. כדי להכיר את הסימנים וללמוד על דרכי הטיפול, היכנסו לאתר או התקשרו למרכז מפנה